שיהיו ילד פואד, אברהם, בן יעקב ופרידה. אדר בן ימין ו... אני רוצה לשתות. אסתר שכל הבדיקות יהיו בישראל לא רפואה שלמה, היא לא רפואה שלמה. נתן לי בן יעקב. מה יש לך? אתה לא זוכר? ניסי. רפואה שלמה, רפואה שלמה. יש שפע, זה השם. שם יגיד די לצרותי, מספיק. מספיק, יש חולים. שתיים. אני רוצה לשתות. די, נמאס לי תה קפה, אין משהו קר. תעשי תה, יאללה. נקרר אותו. כן, נקרר אותו. כן, אבל כמה קפה, תה, תה, קפה, קפה, תה. כבר יש עבירה של גיל הזהב. אנחנו נעשה את זה, התרת נדרים, לעלות אחרי השיעור. שומעת הרבנית ציפי, ככה יהיה שעת רצון. הבנות שומעות שיעור וזה שעת רצון. הבנת? יום שבת. אסור לקשור. קשר, אסור לקשור. שתי קשרים זה קשר שקיים. לכן יש להם נעליים וקושרים, אסור ביום שבת לקשור. יש קופסאות של משקפיים, כמו לוריץ' רשף זה נקרא, שקוץ. זה מותר ביום שבת. זה לא נקרא קשר. צמה. יש כאלה שעושים צמא ביום שבת, אסור בשבת לעשות. למה? זה כמו דבר של בונה. אלה שעושים צמא, בייחוד נשים או בנות שיש להם קנים בראש, שעושים צמא, אין להם לאיפה ללכת לקנים, אז הם בורחים. ודווקא בשבת יש לאישה זמן לעשות צמא לילדים, אסור ביום שבת לעשות צמא. או כמו האתיופים האלה שעושים כל מיני צמות קטנות ביום שבת. אתם יודעים מה אני מתכוון? כאלה כמו... זה אסור ביום שבת. זה עניין של בונה. עשו סקר שכינים לילדים זה טוב. למה? זה זמן היחידי שהאימא מרימה את הילד, מחבקת אותו, מנשקת אותו, מורידה לו את הכינים. ככה היה כתוב בעיתון. אז לכן, צמא, קוקו, אסור לעשות ביום שבת. גם נשים ששמים מטפחות ועושים שתי קשרים, גם אסור. גם יש נשים, יש להם ראש גדול. המטפחת נופלת. עושים קשר בתוך קשר, אסור. אפילו שפותחים מזה ביום שבת. גם סכנה. אפילו שפותחים? אבל אם יש שתי קשרים, אין זמני. זה בדרך כלל כבר קיים. יש זמני, יש מחלוקת כמה זמן, יש שום 24 שעות, יש שום 3 ימים, יש שום שבוע, לכן קשר, קשר של הניבה, גברים מי שרוצה, יש לזה יותר. אבל שתי קשרים, אין לזה שום יותר. יותר מזה, גם שקיות זבל, שאנשים עושים שתי קשרים, אסור ביום שבת. אפילו שאדם זורק את הזבל ולא נהנה, זה אסור. כי ביום שבת, יש איסורי דאורייתא, אפילו שאדם לא מתכוון, זה אסור ביום שבת. וכמו שאדם שופך מים על הפלטה, והוא לא מתכוון, והוא לא נוח לו בזה, זה אסור. בייחוד שיש גברים שאוהבים להציץ בלילה בחמים. אוהבים לאוכל. מרימים את המכסה, והמים נשפך על הפלטה. זה מבשל, ואסור ביום שבת. אפילו שאדם לא מתכוון, צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. אומר, אחד מהדברים שאדם צריך לזהר, כמו שאמרנו, שעניין של הקשרים, שאדם צריך לדעת מאוד לזהר בדבר הזה. יש גם לפעמים חוט שמשתחרר מהחולצה. כשאדם מושך אותו, הוא מעדף אותו. אז עובר איסורי שבת. כי דרך כלל אחד מהמחלות והדברים הקשים שאדם לא שומר שבת. כי הקדוש ברוך הוא הביא לך מתנה. הקדוש ברוך הוא הביא לך מתנה. עכשיו הביא לך מתנה. זה כמו אבא שלך נותן לך מתנה ואת זורקת לו אותו. כמה הוא נפגע? למה תראה, אין איסור יותר גדול ממי שפוגע בשבת. כי זה איסור סקילה יותר חמור מיום כיפור. כי הקדוש ברוך הוא הביא לך שבת שתשמרי עליו. זה מה ששומר על העם היהודי. לכן שימו לב, 95% שנהרגים בתאונות דרכים, אלה שלא שומרים שבת.
כי כתוב בתורה מחללי אמות יומת. אחרי מי ששומר את השבת, יש לו ברכה, יש לו בריאות, יש לו עושר, יש לו שפע לכל השבוע. אין אדם, אם אדם אומר אני שומר את השבת, לא יודע את ההלכות, זה גם נקרא שלא שומר את השבת. אלה שמנקים את השולחן במגבונים, יש לזה היתר. יש לזה היתר, זה לא איסור, יש בזה מחקור גדולה. אבל מכיוון, זה לא דרך שחיטה בכך, וניחה לו, לא הרבה נוזלים יש בנייר הזה, אז יש לזה היתר. אלה שמנקים, זה. גם המדבקות שאדם שם טיטולים, זה לא בר קיימא. זה לא בר קיימא ולא ניחה לב, וזה לא קשרים, מותר לסגור טיטול ביום שבת. אין לזה קשר בכל הזמן. אומר, לכן כמה חשוב שאדם ביום שבת יש נייר חתוך שיהיה לאדם. כי אם אדם קורא נייר, יכול שובר באיסור גדול. ערב שבת, אדם יעבור, יראה את המחאה, אבל תבואי לערב. גם מקרר, יעבור ויראה שחיבה את המקרר. לפעמים מה קורה אדם? זה דלוק, ואז זה ניצר לבעיה בעניין של השבת. אחד מהדברים, אדם שנקרא לו בגד ביום שבת ושם סיכת ביטחון. ביום שבת מותר לשים, סיכת ביטחון. דיברנו כמה פעמים, כמה צריך מאוד להיזהר בכל הקשרים. היו הרבה נוסעים ליונתן ונוזיאל וכל מיני קברות, הם קושרים ניילונים, קושרים חוטים, קושרים כל מיני דברים. נדע לאדם, הקשרים האלה זה נועל את האדם, זה לא דבר טוב. צריך מאוד להיזהר. צריך מאוד להיזהר בדבר הזה, כל הקשרים האלה זה נועל את האדם. יש כאלה קושרים חוטים על העצים, קושרים חיטים על הענפים, על קבר של צדיק. קשר זה דבר לא טוב. זה כתוב לאחבו לרחיים ורכב, לדברים כבד. זה עושים נחתן וקלה כדי שלא יולידו. הקשרים מאוד שייך להיזהר בכל דברים כאלה. מכירים את הגמרא בירושלמי, אותו אחד שעשו לו את הקשר, לא יכול להוליד, עד שרבי ישוע דיבר לו מכשפה, עם השר שלהם הוציאו את הקשר, ואז היא יכלה להוליד. זה צריך להגיד כמה דברים. את לא צריכה, יש כאלה גם, הרבה רצו להתחתן עם בחורה, היא לא רצתה. בחתונה שלה חיבקו אותה אחרי החופה, סוגרים מנעול ואומרים מה שאומרים, היא לא יכולה להיקלט להיריון. זה נקרא קשר. לכן צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. אדרב, גם מי שעושה את זה לא משלים את שנתו, ככה אומר יונתן בן עוזיאל ודברים כבד. אבל עדיף שאדם לא ייכנס לדברים האלה. תאמין תהיה מה שאומר. בשור אתה אומר שבט"ו בשבט לשים על העץ פרי... בגד. אבל לא לקשור, לא לקשור, אני הדגשתי. אם הוא יעוף אחר כך זה כבר ברכה. לא, אם אדם שם גופייה שלא חיבס אותה, היא לא תעוף לה, אני יכול להבטיח לו. היה לי עץ שקדים, אולי זה 40 שנה בישיבה הישנה. כל אחד, כל השכונה היו באים, שמים את הבגדים שלהם, התייבש לי העץ. אחד הביא את הלבנים שלו, את הגופיות, את הגרביים שלו, נראה לי העץ נחנק. רבי ט"ו בשבט עובר המלאך של מבשל את הפירות, הוא רואה את הבגד של האדם, הוא נזכר בו, ואז הוא מברך, הוא מתפלל על האדם. וזה איך שקנים שמות, אתה אוהב את השמיעה. הכי טוב. שמות נהגו לשים בגד. אבל גם קשר. אה? וגם שמים את הפתק בקשר. זה לא, קשר זה קשר. ולשים פתק זה לשים פתק. לא, לשים פתק, איך אתה לא חושבים את זה? אז אני אומר לכם בעיה, פתק המלאך לא קורה, יש בגד. הוא רואה את הבגד, נזכר. נהגו כתוב בספרים לשים בגד. גופייה, גרביים. יש עניין שאדם, גם אם יש חולה, שומעת הרבנית, ציפי, אם יש גם חולה, לקחת את הבגד שלו, לשים ביום ט"ו בשבט, על העץ הכי טוב עם עץ שקדים. לא מצטט שקדים של שבעת המינים. כי המלאך עובר, מברך, קורא על הדרך מברך אותו. זה ברכה לזיווג, לבריאות, שגם הטלפון שלך יסתדר וזה. מהבוקר אמא שלה התקשרה 10 טלפונים, אבל יברך שהטלפון יסתדר. זה תמימות, גם לזה יש ברכות. אחד פעלה לחתות, אחד זה, אמונה של חכם, כן. היום הטלפון זה קוצר לב של האנשים, מה לעשות? לצערי הרב הייתי פעם בקופת חולים. תאמיני, כמה שבת
מצחיק. כתוב שאדם ישים את הטלפון שלו ליד התינוק. את הטלפון, אם תזכור את הטלפון, אז תזכור את התינוק. אתם מביאים לי איזה מצב הגענו? זאת אומרת, שהאדם את התינוק שלו הוא ישכח. כדי שלא תשכח את התינוק, שים את הטלפון ליד התינוק. יאללה, מצחיק, אה? זה לא דבר פשוט. ראיתם את המודעות האלה? ראיתם או לא? לשים את הטלפון ליד התינוק באוטו. את הטלפון לא, אז מבינה? נשים את הטלפון ליד הזה, ליד התינוק, את הטלפון לא תשכח, וככה תזכור שיש לך ילד. אחד מהדברים שאנחנו אומרים, ציפורניים, צריך מאוד להיזהר, עוד אישה שיש לה עצבים, היא כוססת ציפורניים. מי שמוזז ציפורניים ביום שבת, זה איסור דאורייתא. ציפורניים זה איסור דאורייתא, מי שכוזז ציפורניים. ואם ציפורניים נשברה? אסור. יש בזה מחלוקת גדולה, רש"י, תוספות, אם זה פרש, מציק. זה מחלוקת גדולה, אם זה רוב, אבל אסור ציפורניים. כי אחד מהאיסור, יש 39 מלאכות שאסור בשבת. אחד מהם זה הגוזז צמר, זה הגוזז. כשאדם גוזז, כשאדם גוזז, תולש, לא דבר מגידולו, זה לא כמו שאדם תולש מהקרקע, גם גוזז דבר מגידולו, לא קרקע. לכן אם אדם תולש שיער מהראש שלו, או תולש שיער מכבש או מעז, עובר איסור דאורייתא. גם ציפורן זה איסור דאורייתא. יש הרבה פעמים חצי שבור, חצי תלוש, וזה אי אפשר כלום לעשות. אסור בשבת, אסור בשבת. לכן ערב שבת. לפני שאדם חטט בסלטים, בקוסקוס, בחריים ובהכל, שאדם יעבור, תראה שאין לו מוקצה בכיסים, שאין מוקצה על המיטות ועל הספות, שלא שכח את המקרר, את הפלטה, את הבכה, לבדוק שאין לו בעיה בזה, אין דבר שמציג לו. יש אישה לפעמים יצא לה איזה ג'גג'ולה בראש, או יצא לה איזה שערה לבנה בגיכרון. אז תסתכל חצי שעה לפני הכניסת שבת, שהכל בסדר, שלא נראה כמו הפסקת חשמל. אז זה לא תכנס לדיכאון. למה יש אישה אם יצא לפצע, או כל השבת בדיכאון, לא יודע, לפוצץ, לא לפוצץ. כן, ערב שבת, תסתכלי בריא, תראי שהכל, שיהיה במזל טוב, יהיה במזל טוב, יהיה בשעה טובה בעזרת השם. שנה הבאה תבוא עם הבן בעזרת השם. אתה יודע שקצבת ילדים עלה ב-13 שקל. עוד 10 ילדים זה עוד 130 שקל. כן אומר, אסור שום ציפורן לגזור. אני אמרתי כמה פעמים, כי בציפורן גם יש המון טומאה. פעם שהיו עושים כישופים לאדם או חוסמים, או מהדם של האדם, או מהשערות, או מהציפורניים. לכן אמרתי כמה פעמים שאתם גוזרים ציפורנים בבית, ציפורניים בבית, תמיד תגזרו בשירותים. אל תגזרו בקיור, יש שם סיפון, כל הציפורניים נשארים, ולפעמים יש שם ציפורניים של 3-4-5 שנים, וזו טומאה של האדם. אין טומאה יותר גדולה מאשר הציפורן של האדם. אני לא אביא להתחלח משהו. יאי לך. ותתקלח לטוב. תיתן להם יד בכביש, יעקב. אני הדלקתי חימום, למה חיבאתם? זה קירור, לא יחידים. אה? אתם רוצים חימום? לא, לא צריך. טוב. בבית אנחנו מבליקים? לא. לפעמים שאולם גדול, אז הוא בסדר. אז אומר, כן אמרתי, ציפורן יש בה המון טומאה. אמרתי כמה פעמים, תראי, נפטר, דורך, אם אישה בהיריון דורכת על נפטר, היא לא מפילה. דורכת על ציפורן, היא מפילה. כמה רואים הציפורן, יש בו המון טומאה. כן, חשוב שאדם גוזר ציפורניים ישר לשירותים, ככה יודע, יורד במים. כשהוא שם בכיור או במקלחת, זה יכול להיות שנתפס שם. לפעמים יש לאדם טומאה בבית, יש בלבולים, זה אחד מהדברים שאדם צריך לדעת.
אמרתי, זה לא טוב, היום נשים כמו חתולות, תראה איזה ציפורניים יש להם, ככה ארוכות, זה הכל טומאה. בציפורניים יש המון טומאה. לכן כתוב, שורפן חסיד. אישה, אני תמיד אומר, אם את יפה, אז גם בלי הציפורניים. אם את מכוערת, אז מה יעזור לך הציפורניים הארוכות האלה? אתה רואה ששמים מדבקות, פה כחול, כמו דגל, פה דגל פלסטין, פה אמריקה, פה כחול, פה שחור. יש כאלה ציפורניים כאלה כחול. אה? זה דברים שבאו מהגויים, לא. ציפורניים זה עניין של תומה שלה. לכן במוצאי שבת, מוצאי שבת טוב להסתכל על הציפורניים. למה מסתכלים על הציפורניים? כן, מוצאי שבת. למה? כי הציפורן זה עבר היחידי שלא בלב. תראה, כל הגוף של האדם, שערות נושרים, שיניים נופלים, עור בלב, הכל הולך. אבל הציפורן, תיקחו תינוק בן שנה. בן אדם בגיל 100, אותו ציפורן. הציפורן יש בברכה. אז לכן, מסתכלים על מוצאי שבת, מסתכלים על הציפורן שיש בזה ברכה. יש עניין שאדם מסתכל על ציפורנה כי יש בזה ברכה, כי זה דבר שיש ברכה. האדם הראשון, כל הגוף שלה הציפור. לכן גם צריך לדעת, ביום שבת אסור להסתרק אישה שיש לה נשירה. בכל אישה שעברה עצבים, מתח, אחרי לידה, כל מיני דברים כאלה, בלחץ. אישה, יש לה פעמים נשירה. את רואית, איץ'. אז אם יודעת שהיא תסתרק ויפול שתי שערות, זה נקרא תולש, אז אסור ביום שבת. אסור ביום שבת. אסור ביום שבת, זה עניין של תולש, ואסור להסתרק ביום שבת. עוד אומר ש... אלה שיש להם פאה, פאה נוחית, זה מותר לסרק. למה זה? התלוש מן התלוש, אז אין בזה בעיה. כמו אדם שמקבל אשכול של בננות וכותב משמה, אין בזה איסור. למה? כי זה תלוש מן התלוש, אין בזה איסור. כמו יש לנו כלל, אין בישול אחר, אין תלישה אחרי תלישה, אין בישול אחרי בישול. לכן אלה שעכשיו חורף ואוכלים במרק ושמים שקדי מרק, מותר ביום שבת. כי השקדי מרק, כמה שמתבשלים במרק, השקדי מרק כבר אפויים, אז אין בישול אחר. מנה חמה אסור לעשות ביום שבת. כי מנה חמה אף אחד לא אוכל אותה ככה, אז ככה אדם מכשיר אותו, אסור לעשות ביום שבת מנה חמה. כל השניצל סויה שאדם מחמם על הפלטה, זה מותר. כי הוא ראוי לאכילה. אתה נשאר בשיעור? תשע וחצי. איך? תשע וחצי. שמונה וחצי. כן, אבל השיעור התשע וחצי. בסדר, עדיין תרצה ללכת על זה פה. לכן אומר, כמה אדם צריך לדעת ביום שבת, תדעו לכם כלל, אדם רוצה אריכות ימים, ישמור את השבת, ישמור אותה על פרטיה, על ענייניה. השם צריך לדעת, אריכות בפלטה, כל השניצלים מותר לחמם אותם. יש כאלה שמים חומוס עם פולים ויש בזה קצת רוטב. אם זה יתבשל, מותר ביום שבת לחמם את זה שוב פעם. כן, בישול אחר בישול, בדבר יבש, קציצות, שניצלים, אורז. אבל אם אדם מרק, יש בישול אחר בישול, אז אסור. גם אלה שעושים כוס תה ביום שבת. התה הוא לא מבושל. התה הוא לא מבושל. את צריך לעשות רק בכלי שני. את לוקחת כוס ריק, ממלא מהמחם, אחרי שהתמלאת בכוס, שופכת לכוס שני, ואז שמה, זה נקרא כוס שליש, כבר כלי שלישי, אז מותר לשים את התה. גם נענה, רק בכלי, בכוס שני שאדם שם. כי למה זה מבשל? לשמים מוזמרים או לימון, זה נקרא קלי הבישול, רק בכוס שלישי. איך מאוד יודע? אפשר לשאול, אפשר לבדוק, לבעלי יש לו סוכרת, אפשר לבדוק כמה יש לו סוכר בשבת? איזה מחסיר זה? הרקל כמו שמוכרים. על מוות בטריות? בטריות כמו שעון. אז הסוכר שלו בדרך כלל מה מגיע? ואם הסוכר שלו עולה, מה הוא עושה? הוא
הוא אוכל, אחר כך פתאום נרדם באמצע האוכל. נו, זה טוב, יש לו בית. אם הבא נרדם, זה טוב, יש לו בית. יש לו שקט בבית, מה את עושה? לדעת כמה, 200 או 400. ואם הוא מגיע ל-400, מה הוא עושה? כדור לוקח. ואם הוא לקח את הכדור? אז יורד סוכר. ומה קורה לו? אז אחר כך יכול ללמוד ו... אז אסור בשבת, זה לא פיקוח נפש. עד מה, ניזה אותה בשבת? אוכל, אוכל. אבל איך הוא קיבל סוכר? בדרך כלל סוכר אתה מקבל את זה עם האישה, לא? את לא מרגיזה אותו? לא, הוא אוכל כמו תימנים אוכלים, צ'חנו, כל הבצקים האלה, זה הכי רע, כל הבצקים, הצ'חנו האלה, תדע לך, זה הדבר הכי... תהיה לך מותר לאכול את זה ביום כיפור. אין דבר שיותר מזיק לגוף של האדם כמו המאכלים של התימנים. זה לא כמו שאמא שלך עושה. הם עושים את זה בצק כבד, מרגרינה, שמן, אין דבר. בתימן זה לא היה מזיק, את יודעת למה? כי הם היו עובדים פיזית. אז הגוף היה מאכיל את זה. לכן תראה בתימן, לא היה תימנים שמנים. בארץ נושבים כל היום. ואין דבר יותר גרוע מזה. לכן עשיתי סקר בקע, יש לתימנים הכי הרבה. סתימה במעיים. עד שאנחנו, כל הגפיל דפיש הזה, כל האוכל הזה... לא, גפיל דפיש כל אוכל. תאמיני, זה אותו משפחה, גפיל דפיש, ועד שאנחנו בקובניה הזה, זה אותו משפחה. מה ההבדל בין זה לזה? מה ההבדל בין זה לזה? אין שום הבדל. מבינה מה אני אומר? אם תוכלי להוריד, אם הוא אוהב את זה, הוא אוהב את זה. בעלך תימני, נכון? אם הוא אוהב, אוהב, אבל... כל המרגרינה, אני זוכר גם אחיך ישראל. הוא גם קיבל לא לחץ דם, יש לו שומנים בדם. הוא אמר לי, היה מרבה לאכול הרבה גבינה צהובה. לפני שנתיים אמר לי. כל הגבינה צהובה, כל המבורגר, המטוגן, כל הדברים האלה זה דבר שהכי הרבה מזיק. הקניקיות מטוגנות, הקובאניה, צ'חנו. אם אדם עובד פיזי, יאכל מה שרוצה. הגוף מעכל את זה. אני אוכל הכל. כן, אבל אתה אוכל, אבל אתה תשכח, אתה עובד פיזי, שיפוצים, הולך, בא, אתה עובד שאתה... לא, עובד, לא הולך, לא עושה כלום, אבל אני אומר, אני אוכל, זה לא דבר שזה עושה חשבון, לא אומרים כלום. טוב, אתה יש לך תתמימות, אשריך, אבל צריך לדעת. אני זוכר ישראל קיבל, לפני שנתיים, אריך אמר לי, קיבל בדם שומנים, אמרו לו, הוא אוהב לאכול ככה גבינה צהובה. כן, גם לי אמרו, גם לי זה... יש כאלה, יש כאלה שעושים עוגה. יש כאלה שעושים עוגת יום הולדת. אתם רוצים להדק לכם את החימום? לא, בסדר. יש כאלה עושים עוגת יום הולדת וכותבים על זה אותיות. כן? חותמים אותיות, מזל טוב, איזה אשכנזים מחמירים לשבור את האותיות שכתובים על העוגה. הספרדים זה מותר. כתוב שם מספר 40, זה... ידע שיום הולדת 66 לא טוב לעשות. אתם יודעים למה? כי למעלה רואים את זה 99. 66, אומר רבי רפאל, יש כאלה לא שימו, למה למעלה רואים את זה 99, לא... לספרדים אין בעיה לשבור את האותיות שנמצאים על העוגה. אין בזה שום בעיה. אין בזה שום בעיה. אותיות כאדם לא נוהג. אין בזה, לא, זה לא בר קיימא. לקלקל מותר ביום שבת. אם אדם שובר רגוזים, פותח שקיות במבה, פותח כל השקיות, פותח שימורים, פותח בקבוקים, אין בזה איסור ביום שבת. היה איזה קורדי, תמיד קונה במבה, מי את פותח? הוא אומר, לא מוכר, לך תפתח בחוץ, מה אתה פותח לי את זה מול העיניים? אומר לו, מה אתה רוצה? כתוב, פתח קל. אז חשב צריך, יש עניין לפתוח קל. היה פעם, יהודי עשה תאונה עם איזה ערבי, פרק לו את כל האוטו. הערבי בא לרצוח את היהודי. היהודי אומר לערבי, בואו אני אסדר לך את האוטו, תוריד את הראש למטה, יש שם אקזוז, תחוף את הפה, תנפח את האוטו. הערבים עלה, אתה יודע, הערבים יש להם המון שכל. התחיל נפח, נפח, היהודי ברח. אמר שם הערבי אחר, אמר לו, אחמד, מה אתה עושה? הוא לא יודע, הוא נפח את האוטו. הוא לא יום העבוד.
כל זמן שהחלונות פתוחים, אוטו לא יתנפח, זה לא את החלונות. זה עניין של חוכמה. לקלקל בשבת מותר. אבל יש כאלה חליפות שמגיע מחוץ לארץ שהכיס סגור. זה אסור לפתוח ביום שבת. יש אומרים זה מכה בפטיש. למה? מכיוון שהכיס לא ראוי, ואתה מכשיר אותו, זה מכה בפטיש. זה כמו שכאלה קונים זוג גרביים וזה תפור אחד בשני, לנתק אותם גם אסור ביום שבת. למה? כי הגרביים אתה לא יכול ללבוס אותם. כשאתה מנתק, אתה מכשיר אותו, שאומרים זה איסור שמכה בפטיש. לכן ערב שבת, אדם משתדל שכל הדברים האלה יסדר, שלא יגיע לאיסורים. יש ספר שיש פה אותיות. אתה מכיר בספרים שפה כתוב אותיות. מישהו כותב את האותיות. עכשיו, כשאתה פותח, תקילו אתה מוחק את האותיות. כשאתה סוגר, תקילו כתבת. זה מותר בשבת או אסור? מותר. יש כאלה אוסרים על הלכה מותר. למה? האותיות נמצאים. האותיות נמצאים, אז לא עשית כלום. למה זה דומה? יש אדם שפותח בשבת, כשאדם פותח בשבת את הברז. איך יודעים בעירייה כמה מים הוא השתמש? יש שם מספרים. כשאתה פותח את המים, המספרים מתגלגלים. איך זה מותר ביום שבת? כשאתה פותח את המים, אתה גורם לכתוב. לפי ההלכה זה מותר. למה? כי המספרים הם נמצאים, אתה רק מסובב אותם. נכון שנוצר מספרים, אבל אתה לא ייצר את המספרים. לכן יש מדי מים, כמה קומות בארץ, והדתיים עשו בעיות, עשו דיגיטלי. כשזה מסתובב נוצר ואתה גורם, אז זה עשו. לכן דתי צריך שתמיד יהיה לו מד מים עם המספרים. וגם יש עניין, לא ניחה לי, אדם מצידו שהמספרים לא יסתובבו, שישארו אותו מספר. אז לכן אם זה מספרים, אדם לא מתכוון, זה מותר. בייחוד בבני ברק. בני ברק זה כמו מחנה פליטים. ואם הוא יעצור את השרון? אה? אם הוא יעצור את השרון השבוע? זה גזל. יש כאלה שעצור, אני לא מכיר. יש כאלה גם שעכשיו מצאו איזו חברה, לא אזכיר את השם שלה, זה היה גם בכל התקשורת, שכל המכוניות שלהם, שמכרו אותם, אוטו שעבר 70,000 קילומטר, החזירו את השעון ל-7,000 קילומטר. זה היה בתקשורת לפני 5 שנים. זה כל הזמן, זה לא צריך... כן, זו חברה גדולה ידועה. אז יש כאלה מחזירים את השעון. גם יש כאלה שנתפסו בעירייה, את השעון שמו סיכה והמספד נאמן. בואנה ברים, רואים, בואנה, בן אדם הזה חי בבית... אומר מה זה, בן אדם הזה חי בבית הזה שנה שלמה. 10 ילדים, מה זה, מה מגיע לו, 10 שקל? שמו מעקב, מה רואים? וואלה, בן אדם שם סיכה, עצר את השעון. עזוב שהיה לו משפט ותיקונים של MPS. אז פה זה גם גזל, צריך מאוד להיזהר בדברים האלה. אדם לא מתקוע, זה כמו בני ברק, אמרתי, זה מחנה פליטים. פה כל הצנרת פה, הרי בני ברק בנו את העיר, אחר כך באו המנדסים. כל הצנרת פה, מי שיפתח אותה, יראה איש בה הרבה עשבים, הרבה ירקת. אז איך אתה פותח מים? כשאתה פותח מים, אתה משקה את הירקת. מותר, למה? א', כל לא ניחלה. אתה אכפת לך ירקת, לא נוח לך. א', כל אתה גם לא מתכוון. דבר שלישי זה גם גרמה. אתה פותח לכיור, הכיור יורד לצינור, הצינור יורד לזה, זה גרמה של גרמה של גרמה, זה מותר. זה כמו איך אדם מותר לו לפתח את המקרר. כשאתה פותח את המקרר, אחרי 10 דקות, הטרמוסטט מראה לך שהטרמוסטט מראה שהתחמם המקרר, ואז אתה גורם אחרי כמה דקות שהתדלק. איך המקרר מותרים? זה גרמה של גרמה. מכיוון שהוא לא נדלק באותו רגע, הוא נדלק אחרי 10 דקות, לכן זה מותר. מה זה כל המכון צומת, הרבה מכשירי חשמל שמותר ביום שבת? כי הכל זה גרמה של גרמה של גרמה. לכן יש לזה יותר. שלום עליכם. מי כבודו? בוש. מאיפה אתה? בוש שב פה, מחלקת גברים. יש לך הזדמנות, תנוח קצת מהאנשים. תנוח מהאנשים. מאיפה אתם? זה אבא שלך? לא. מה? אני לא רוצה שאלה שלכם.
מאיפה אתם? הפעם היה אבא יושן, הוא ילד מטייב בבית, אומר לו, בני, למה אתה מטייב? מה יש לך? אומר לו, אבא, יש מחשפה מטיילת בבית, אני מפחד. אמר לו, לך תשענה, לך תשענה, המחשפה יושנת לידי, לך תשענה. כן. אז הרי אמרנו, אם אדם לא מתכוון, אין לזה יסוד. זה כמו שאדם מתנהל ביום שבת. אתה יודע כמה ג'וקים אתה עורב, כמה נמלים אתה עורב? איך זה מותר ביום שבת? אתה לא מתכוון. אייל, בוא תעזוב את הבורקסים, בוא לפה עכשיו. מה אתה אוכל שם? בוא עכשיו. איזה בורקס? אתה גם בא מיוחר, גם יש לך זמן עם סיבת עיתונאים. בוא לפה! אולי משנים, לא דעיש. גם בא מיוחר, גם יש לו זמן עם סיבת עיתונאים. אומר אדם, אם הוא לא מתכוון, אין בזה איסור. אין בזה איסור, ולכן, אני אתן לכם עוד דוגמה. כתוב בתורה שלוש פעמים, לא תבשל גדי בחלב אמו. שלוש פעמים. למה כתוב שלוש פעמים? אסור לך לאכול בשר וחלב. אסור גם בהנאה. לכן כל אלה שיש להם כלבים, הם מאכילים אותם דוגלי. נכון שאין דוגלי בהקשר הבדת, הרב מרקוס והרב לנדו. אבל אני צריכה לבדוק שהדוגלי וכל הבונזור הזה וכל הדברים האלה, שאין בזה בשר וחלב. כי אם יש בזה בשר וחלב, אתה עובר איסור דאורייתא שאתה נהנה מזה. נכון? צריך לדעת. חוץ אנשים מפנקים את הכלבים שלהם וכל הדברים האלה, צריך לדעת שלעבור באיסור דאורייתא. יש היום בוטיק, הלבשה לכלבים. היה אישה אחת הלכה לקנות בגד לכלב. אז הוציאו את הבגד, היא אמרה לה מוכרת, לא, זה קטן, זה חופי, זה לא מתאים לחתונה, זה קיצי, זה... אמרה, די, שהגעת אותי, תביא את הכלב, נלביש אותו פה. בדעת למה את לא מתביישת, אני רוצה לעשות לו הפתעה על הימולדת. כל אלה שקונים אוכל לכלבים לבעלי חיים, צריך לבדוק שאין בזה בשר וחלב, כי זה איסור דאורייתא. ויש גם איסור לבשל בשר וחלב. אדם סתם יושב במעבדה באוניברסיטה, ועושה כל מיני... פיזיקה, כימיה, אלגריבה, אני יודע, כל מיני ניסיונות, אסור לבשל בשר וחלב. אפילו אדם שלא נהנה בזה, יש בזה איסור. אז נשאלת השאלה, איך פעמים את שופכת פה חלב רותח, בקיור חלבי, ובעלך שפך שם שומן של בשר. הרי בקיור לבד בסיפון הם מתחברים. אז איך מותר? התשובה היא, לכן יש צדיקים בבני ברק שמחמירים גם סימפונות, גם צנרת, יש לה קיור, אבל זה סתום חמור חומרה. התשובה היא פשוטה. זה עובר לאותו ביוף. אה? בסוף זה עובר לאותו ביוף. לא, אבל למה זה מותר? למה? הרי סך הכל אתה מבשל בשר וחלב. התשובה היא כי יש לנו כלל, כלי שני לא מבשל. כשהוא מגיע, כשהוא מתחבר, זה כלי שני, אז הוא לא מתחבר. אתה גם לא מתכוון. אז לכן זה יהיה מותר. כלי שני לא מבשל. לכן אם אדם רוצה לעשות אוננה או לימון ולבשל בכלי שני, מותר. כלי שני לא מבשל. חוץ שאדם גם לא מתכוון. חוץ שאדם לא מתכוון, אז יש לזה יותר. לכן גם האותיות שכתוב בספר מותר, ויש אותיות שכתוב פה בצד. למה אתה פותח וסוגר בשבת זה מותר ואתה לא כותב ומוחק? כי אתה לא מתכוון, האותיות נמצאים ואין בזה איסור. לכן גם יש אחד שכתוב אותיות, שאתה פותח אתה קורא, אתה סוגר, אתה מחבר את האותיות, או יש איזה אריה ונוצר תמונה. זה מותר. למה? כי התמונה נמצאת, אתה רק מחבר, אז יש לזה יותר. לכן פאזלים, מותר ביום שבת לעשות. רק אם יש פאזלים של 5,000 חלקים, יש כאלה שעושים 5,000. הייתה לי בחורה בת 17, במשך שבועיים עשה את זה מסגרת, פאזלים של 5,000 חלקים. בשבת זה אסור. למה? כי יש בזה צער. צער! מה, את לא שומעת? עכשיו לא שומעת זה טוב, זה אין בעיה שיש לו בית. צער, לכן אסור ללמוד למבחנים ביום שבת. למה יש לך צער? את רוצה להתאמץ. לכן יש דעה ברמב"ם, דבר ישן אדם יעזור לחזור. דבר של צער אסור ביום שבת. זה אחד מהסיבות שאסור לפתוח גם מכתבים ביום שבת. עזוב שיש חשש שמה עם חוק, שמה זה. אדם, הנה, הגיע מעבן, כמה עמלות, כמה ריב.
ההוא ישלח מכתב, יש צער, אסור לפתוח, אסור להצטער ביום שבת, אסור. נכנים שזה אדם, יש אנשים, הדרג יושבת לידו, וזו אישה, היא חופרת, היא מעזבנת. הדרג יושבת זה כמו ביטוח לאומי. הדרג יושבת, בא עומד, בא חי, בא חולה, בא עומד למול, לא עומד לזה. אל תשבי לידה ביום שבת, זה אסור. יש אנשים, גם בשמחה, יושבת לידו, יש להם אנרגיה רעד, רק יושבת 10 דקות, דיכאון עצוב. ויש אנשים, אתה יושב לידו, תוך רגע אתה מתרומם, אתה שמח. אסור ביום שבת לשבת ליד האנשים האלה. יש אנשים כאלה, את יושבת לידו, נהנה. מה קרה? אל תשאלה, הוא פגע בי, הוא ליבית, הוא אמר לי, הוא חייב, הוא לקח לי, הוא עשה לי, הוא עושה לי, זה. אל תשאלה. יש כמו איש, אנשים יש להם מלכוס, יש לא כך, אל... הגבר אמר לי, אישה לפני החתונה, תקשיבי טוב, אני מכבד אותך. את כל האותיות אני עושה בבית, מאלף עד שאין, אני עושה. את רק תעשי תף בבית, וואלה, כבר פסוטית. היא אמרה לו, מה יש בתף? אמר לה, את תבשלי, תנקי, תחפשי, תביאי, תעזרי, תלבישי, הכל נמצא בתף. כן, אדם יוצא בפגישות. אם את רואה בחור, קשוח, או בחורה, תהי לך, זה אדם דיכאוני, אדם בתוך עצמו, אדם, זה אחד מהסימנים שאדם הוא מלכוס. אחד שמחיין, כמו צמצנת כל הזמן, זה סימן טוב, זה בדרך כלל. יש הלכה ביום שבת, זה מוסר השכל. הרבה אומרים לרב, איך אני אדע לפני הפגישה מי הבן אדם? אתה תראה בן אדם זורח, צוחק, שמח, עושה טובה. אבל אם אתה רואה, תדע לך שהוא לפני התקפת חיל האוויר. הוא מאובק, הוא טעון, תמתין. ההתקפה תתחיל אחרי החתום. אדם תמיד צריך לקחת איזה עשיר השמח בחלקו. אדם שתמיד שמח לו בהכל. כן, כמו שאמרנו בעניין, שלשבור עוגה, שיש בו אותיות, מותר. יש ממתק שוקולד פרה. כולם מכירים, זה היה ממתקים לפני 40 שנה. מה היה? שוקולד פרה, היה שלווה, מפלה מצופה, היה את המולמולדה היה. אני אומר מה היה לפני 40 שנה. השוקולד פרה יש. יש כאלה מחמירים. כן, אבל אני אומר איזה ממתקים היה פה לפני 40 שנה. זה מה שהיה. היה את המפלה מרובה, מצופה, שלווה, השוקולד פרה, זהו. במבה לא היה. במבה התחיל ב-66, ממלחמת ששת הימים. אז יש כאלה, את השוקולד פרה לא אוכלים. למה? אם הוא אוכל, אומר, אני חותך את הראש, חותך את הרגליים, אין בזה שום איסור. אין בזה שום איסור בפרה בכל הדברים האלה. אין בזה מחתך ואין בזה שום איסור. שומעים? אין בזה שום איסור, כי זה עניין, באוכל אין עניין שמחתך. גם אין צביעה באוכלים. יש כאלה, בייחוד הספרדים, אשכנזים כבר כמה תבלינים קונים, מלח, פלפל שחור, במקרה הטוב אולי כן המון. אצל הספרדים, כל עדה יש לה איזה 20 תבלינים. גם עובדים על אנשים, תבלינים לקציצות, תבלינים לפרגיות, תבלינים לסטייק, תבלינים לאמן, תבלינים לנסראללה, הכל אותו דבר פחות או יותר. אדם רוצה לשים פפריקה, קרקום, כמה, זה עושה צבע במאכל. מותר בשבת או אסור? מותר. אבל אתה צובע. אין צביעה באוכל. מכיוון שהאוכל אתה מכניס אותו לבטן, לא נשאר כלום, לא בר קיימא וזה מותר. לכן זה מותר ביום שבת. לכן אישה שרוצה לשים קרקום. היום אומרים ברפואה, כל דבר לשים קרקום. היה פה איזה אדם גדול, מגדולי הרפואים בארצות הברית, גילו, אם אדם שם בכל מאכל קרקום, שמשמור, הוא יקבל את המחלה. ככה אומרים, ככה. אבל אני, איך אמר רפאל דבש, אני אוהב את המשפט הזה. כוחל הכל ותשמח, כן, ראית הרבה אנשים שהקפידו על עצמם אוכל אורגני ושמן רבוי והכל. אנשים כמו ניצולי שואה שאכלו קליפות של תפוח אדמה שאני וחיו גיל 100. זה צריך לדעת, זה הכל מיני. מה עם השמן הפלאים? אה? שמן הפלאים בספרים או הוואו? יש להם אינטרסים. אני תמיד אומר, תהי שמחה, תהי צדיקה,
שמרים מעל ותזהו, ותוכני ניילונים וקרטונים ויהיה לך הלכות ימים. עוד אומר, זה כמו שאמרנו, בשבת יש מצווה לאכול אוכל חם. מי שלא אוכל חמין, הרי הוא מין. יש מצווה לאכול חמין. למה? היה... אמרו לי את הביצה של החמין. הביצה זה בגלל הבלות של משה, שנפטר בשבת, יוסף ודוד. אבל יש מצווה לאכול אוכל חם בשבת. שומעת הרבנית? כל שראיתי אמא שלך לא ראית הרבה זמן, אבל תקשיבי. למה שהתינוק שיהיה בעזרת השם יצדיק. אז אומר, חמין יש מצווה לאכול ביום שבת. למה יש צדוקים שאומרים, אסור לאכול אוכל חם, לכן בא רב צדוק ואומר, כן, לאכול אוכל חם. אבל יש כאלה שאם הוא יאכל אוכל חם בשבת, בחוד השבועית, שבועית למה נקרא שבועית, אומרת הגמרא, זה משעשע את הלב. אם הוא יאכל שבועית, שבוע שלם, לא ירגיש טוב, כן? אז פטור מלאכול חבית. תרוי שירקים. בשבת מה אוכלים? סביר, עד ירקים, לכן אמא שלך. כן, אבל היום מכינה דברים, כן. מה אתם אוכלים בשבת? פסטה, שניתן. פסטה ביום שבת. אני מכיר לך אני אעשה. העיקר אתם נהנים ביום שבת, כן? העיקר זה נהנים. כמו אשכנזי שאוכל גפילטי פיש. אני לתרנגולים שלו הייתם את הגפילטי פיש. אבל זה נהנה. זה דג אבל. כן, אבל ראי זה מכול הכננה, כול הג'יל. הג'לי. מה בפסח כי הם אוכלים כל ערב שבת אשכנזים גפילטי פיש? עד אחר פעם גפילטי פיש? אכלת ערב פעם לא חסר אוכל בבית. עוד תקחי את הדגים של הטריפולטנה. עד ראית אחראי מהזה. כמה שמן עם סיימן ככה. אבל הם אוהבים. ראית פעם את החוסקוס של הטוניסאים? ככה שמן. אז כל אחד יש את המאכל שלו, ולא כל אחד אוהב. אחת פעם אוכל של האתיופים, יש שם מין, שכחתי מין, טבלין. באמת? העניין זה אוכל של האתיופים. איך? האינג'ר. אתה יודע שאנשים שנחנקים בורחים מהבתים שלהם מהריח הזה. זה שבועיים נדבק בבגד לא יוצא. אבל הם אוהבים את זה. יש גם איזה מאכל של ההודים, זה גומר על הבן אדם. אנשים אוהבים, זה פה נכון. כן כתוב, אה? זה רק אתה הרב אומר, אבל תעשה לי תיקונים, אני לא יכול לחיות בבניין, לא בבית, בבניין. זה ריח כמו בית זיקוק. אבל כל אחד מה שאומר, הרב שלו, זה לא מה. בתימנים יש להם זכות, שיכול לעלות אותך לעולם הבא, להחזיר אותך ולזה, והם אוכלים את זה, אז מה? זה עניין שכל אחד עניין של טעם. זה עניין של טעם. תראה, הפרסים, אוהבים הרבה אורל. למה? שמים קצת, נהיה הרבה. למה פרסים? הרבנית חמדני, אני גם פרסייתי בגיע. למה אמא שלי קורא? גדלנו על אורז. כל החיים דחפה לנו אורז, אורז, אורז. שמים קצת, זה שבא. מאוד בריא. כן, אני, יש אישה שחיה הכי הרבה בעולם, קראתי בעיתון לפני שנה, אישה ביפן, 116 הגיעה. אז שאלו אותו במה ארחת ימים, איך זכית ל-116? היא אמרה, היא מרבה לאכול כל יום אורז. היא בחיים לא אכלה המבוגר. היא אומרת, בחיים לא קרה שערבתי עם בן אדם וישנתי בלילה. לא הייתי יושנת עד שעושה שלום. היא אומרת, בחיים לא דחפתי את האב שלי במחלוקות. היא אומרת, בחיים יש מחלוקות, מריבות, כלום. שאנשים יש להם טבע, יש מחלוקות, לוקח את האב שלו, הוא אמר, אבל עשת לו, יש אנשים, זה טבע שלהם. ערב בלילה, ערב שבת, אישה מבשלת, יום חמישי, לחץ, מכונת ייבוש, מיקסר, גז, בישול, מזגן, רעש, בישולי. השכנה רבה עם בעלה הצעקות. מיד לחוות החשמל, מכבה את כל המכשירים. יש ילדים שקט, לישון. היא נדבקת לקיר, היא חייבת לשמוע מה הם רבו. כתוב במשנה, נשים סקרניות, אישה זה סקרניות. יש שתיים רבים, שם עומדת כאילו מסדרת את הנעה, כאילו לשמוע מה הם ידעו, וכאלה. יש נשים, לא אכפת להם מה הוא אמר, מה הוא עשה. ויש אנשים, יש להם טבע, יש מחלוקת בלגן, היא חייבת לדחוף את האח, אל תוותר לו, הוא עשה. הוא אמר, הוא אמר. תודה לך, אומר שלמה המלך, אין קללה יותר גדולה משלח מדנים בין אחים. מי שעושה סכסוך בין אנשים, בין האחים, מזה אין דבר יותר גרוע מזה. אין דבר יותר גרוע.
יום שבת יש עניין של איסור בונה. לפעמים יצא החלון מהמסילה. טריס יצא מהמסילה, אסור ביום שבת להחזיר. זה עניין איסור של בונה. גם אם יורד גשם או משהו שירד, זה לא פיקוח נפש. איזה סכנה יש? שייכנס גשם למים. אם חלון עומד לי פה, אם זה חלון, אז אין לך ברירה, אתה חייב לתפוס אותו, לחזק אותו. אסור, תוריד אותו, אסור. להוריד אותו מותר להחזיר. להוריד אותו זה קלקלת, אבל להחזיר זה אסור. אם אתה כבר מוריד אותו, אתה כבר מגדיש אותו, זה בונה, אתה מוסיף בית, כמו אתה מוסיף בלוק, אסור. יש עניין של איסור. אבל אם הוא היה קיים והוא נפל. גם אסור לחלב, אסור לך להחזור ביום שבת. זה עניין של בונה. זה שיש דעה, תקע. יש לך ונטילטור מכובד, רק מכניס תקע לשקע, זה אסור. למה? הוספת משהו על הבניין. הלכת ביום שבת וכל הנעליים שלך מלא בוץ. ואתה עושה ככה להכיר, מוריד את הבוץ, ואתה מחבר לבניין את הבור, את הבוץ, אז זה איסור של בונה. אתה מוסיף על הבניין. יש עניין של איסור של בונה. אז שיש דעה ברמב״ם, אתה תתפלא לשמוע, אדם היה עצבני. על חמותו, על הבן שלו, חבר, והיה עצבני, והרביץ לו, ונרגעת, אתה חייב משום איסור בונה. למה היית כעוס, היית שבר כלי, וכשהרבזת לא נרגעת, עברת משום איסור בונה. שומע מזה חידוש. אומר הרב. ביום אחד גרנו בדירה ישנה, התפוצץ את הברז, כל הברז. זה אפשר. לסגור את הברז? בטח, בטח. את לא עשית פה, לסגור ברז מותר. יש דליפת גז, מותר לך לסגור גז. זה נקרא, אבל אסור לך לבנות, לקלקל מותר. הבן, לקלקל מותר. למשל ילד בוכה, נאבד המפתח, מותר לך לפרוץ את הדלת. כי ילד, איך קוראים לרב הזה, נעשה את השירות? אליהו בן שלומי. שמתנו רפואה שלמה שלמה לבן, ולא מחלם, רפואה שלמה ולא שלמה. כמה חולים יש בעם ישראל, כמה חולים, כל הבתי חולים לאשפוז בבית חולים, תל השומר נפשי, שיקומים, הכל. טוב, אדם צריך להתפלל לרפואה שלמה, תעזבי לי את זקנה. אומר אדם, ילד בוכה, עד שהגיע מחבש מפתח והילד בוכה היא סכנה, מותר לשבור את הדלת. לקלקל מותר ביום שבת, אה? אם, תלוי למה, למה את פורצת את הדלת? אם ילד בוכה, אם חמותך נתקעה שם, אז תשאיר אותה שם. אבל אם זה ילד בוכה, ויש סגנה, יכול להיכנס לפחדים, מותר לפרוץ גם ממברג. הנגעת במברג זה מוקצה. לצורך מותר. הבנת? אבל זה מותר, לקלקל מותר, זה לא איסור דאורייתא. אדם רוצה לשבור אגוזים, לפתוח בקבוק, לפתוח קופסת שימורים, סרדינים, שקיות ניילון, הכל מותר לשבור. בחוץ שאלה קונים יין, יש לך בקבוקי יין שם, עם ברזלים, יש בגינות שאתה מקבל אותם, ארגז, בתוך קופסה, בתוך שקית, מותר הכל לשבור. כל המקלקלים טורים. אחרי גם אם יש מקקים בבית. ויש נשים שנתקפת איך זה נקרא? אסטרס? אסטריה. אה? לא, לא אסטריה, לא אסטרס. אסטרס, יש נשים כאלה אסטרס, השם ישמור, אני היה לי למעלה תרנגול, שגידלתי אותו אולי זה 4 שנים. העז היה מפחד ממנו. יום אחד הילד זרק לידו שפיים. הוא צעק, צעק, עשה ככה, אחרי 4 דקות מת התרנגול. אמר לי הרופא, רופא וטרינר, אמר לי, זה מקבל את סטרס. אתה יודע מה זה סטרס? לכן אסור לשחוט כבש ליד כבש, לפי ההלכה. כי הוא רואה אותו, מצטמק הריאות והוא פסול. הם מזהים. יש ילדים או נשים שמקבלים את זה, וזה יכול לפגוע להם בנפש. אני הכרתי אולי השנה ל3 בחורות שבאמרו לה, אמא שלך נפטרה, היא קיבלה את זה בבעלה, היא קיבלה נשירה, משהו מחריב. היא עושה ככה, חבילות של שערות נופלת. הרופא אמר לה, זה מסטרס. מה אתה חושב? לכן אסור אף פעם להגיד בשורה רעה או בשורה טובה במכה אחת. צריך לדעת איך להגיד את זה. גם שאריאל המפעל הפיס מתקשרת, אסור להגיד לה, הרווחת 30 מיליון, 40 מיליון. צריך לדעת איך. צריך לדעת איך להגיד.
היה אחד בינון במקנה כרטיס מפעל הפייס, בן 60. הרוויח 70 מיליון יורו. אבל עכשיו איך תגיד לו את זה? שלחו פסיכולוג. הפסיכולוג אמר לו, סלח לי, נכון, קנית כרטיס מפעל הפייס? אם אני אגיד לך שהרווחת 1,000 יורו, אמרו, נכון, אני אקנה תכשיט לאשתי. ואם אני אגיד לך שהרווחת 2,000 יורו, הוא אומר, אני אקנה תכשיט לחמותי. אומר לו, שב, אם אני אגיד לך את האמת שהרווחת את כל הכרטיס, מה תעשה? הוא אומר לפסיכולוג, אני אתן לך חצי. הפסיכולוג מת. הבנת הרב יפה? אסור אף פעם להגיד בשורה רעה, בשורה טובה, מה צריך לאט עליו. אם אדם נולד לו בת, איך תגיד לאמא שלך נולד לך בת? זה בעיה. סתם אתה חלק אם נולד בן, אחר כך תגיד... אני יודע, מי שנולד לו בנות, צריך לבדוק את המזוזות, ככה יש לך. אז אני צוחק, לא... אז הוא אומר ככה, לקלקל מותר בשבת. לקלקל מותר בשבת. לשבור, חוקים, צריך, או זה, מותר. גם עם הקק, דיברנו על המקק. יש נשים שהשם ישמור נכנסים להתקף. אחד אומר לי, רבי יוחד, אני בא ואת אשתי על השולחן. מה יש לך? ראתה מכה, כי חיכתה לו על השולחן עד שערו. יש נשים, סוגרים את החדר, ננעלים, זה. אז מותר להרוג את המכה ביום שבת. כן, זה מותר, כי זה אישה מפחדת. ידע שאישה זה ירק ועל יעבור. מה זה ירק ועל יעבור? אם היא צועקת, מכה, יערק, תהרוג את המכה. ואם עושה שפונג'ה, לא יעבור, אסור לך לעבור. אסור לך לעבור. ‫זה ככה אומרים, אישה... ‫-אם זה עכבר? ‫אישה בטח מפחדת מעכבר, ‫או עכבר מפחדת. ‫עכבר מותר להרוג, ‫אבל אם העכבר הזה בבית, ‫זה יש יותר להרוג אותו. ‫יש לנו... ‫כן. ‫אם הוא לא בורח, ‫זה יש לו גלגול של חמותו של נסראללה. ‫מסתובב, מסתובב, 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 ‫ולא יוצא מהבית, ‫ותתפוס אותו, ויש סכנה. ‫אז למה אתה לא הורג את העכבר? ‫אמרתי, אם אתה לא יכול לגרש אותו. הוא מסתובב בבית זה, אז מותר לך להרוג אותו. לא, אבל הסתובב אצלך בבית, וקראת את הספה, עשית הכל, תפסת אותו, ראת אותו למטה, ושחררת אותו למטה. כן, אם אתה לא יכול לעצות אותו, להרוג אותו, מותר. תעזוב שכמה, הנה, היה בשיקוני, אני זוכר לפני 8 שנים, אך בראש, מסתובב בבית, סמורן. לא, אני לא אותו זמן, אני מדבר. שמה? שהיה לך אכבר בבית. קראת את הספה, קראת את הכל ותפסת אותו וירדת איתו למטה ושחררת אותו את זה של הביוף. כן, אני אין לי רחמים להרוג. זה היה לפני 8 שנים. נכון. אתה זוכר את זה? אתה זוכר. אני לא יודע איך הגיע לי קומה שלישית אכזר. בשבת? לא, לא בשבת, ביום. לא, אבל אם זה קרה בשבת? מותר להרוג. אם את לא יכולה לתפוס אותו ולהרוג אותו, מותר. לנו יש כלל... זה לא לעצות? לחפר... להרוג זה לא לעצות. יש לנו כלל, כל שן במינוי ניצון, מותר להרוג. למשל, מחקקים, אדם לא צד אותו. אך ברושים אדם לא צד, אז מותר להרוג. ואיתוש? או זבוף שמעצבן? יש לזה יותר, יש לזה יותר להרוג אותו. אל תשכחי שיש כאלה היו אלרגיים לאיתושים וקרה מה שקרה. זה מותר להרוג, אין במינוי ניצון, אין בעיה. לא חייב בספרי, אפשר לזרוק מגבת? לא. בספרי, את דורגת אותו לכתחילה. אם את דורגת אותו כלאחר יד, מותר להרוג אותו. אם הוא מפריע, הוא מעצבן, יש חשש שמישהו אלרגי, יש כאלה השם ישמעו. מה התחלתי לספר? בשיקוני היה אך בראש בבית. שמו רעל. הוא אכל את הרעל, הוא היה עצבני, הוא נשך אברך, והאברך נפטר ממנו. כן, לפני 8 שנים, אך בראש. עובדה. לכן, יש בזה בשבת, מי שרוצה, יש לזה יותר. שומעים שזה משמונה שרצים, אבל יש לזה יותר, רק אם הוא מפריע ולא אפשר ללפוד אותו, יש לזה יותר. הייתה אישה יושנת בחדר שינה, היא פתאום שומעת רעש במדבר, פאק, רצה. אומרת לבעלה, מה יש לך? רק באתי לאכול, היה זבובים מפריעים לי, הרגתי 3 זבובים וזבובה אחת. היא אומרת, איך אתה יודע שזה זבובה? אומר, היא ישבה על הטלפון. אומר ככה, לכן אמרנו
שאדם עושה אחד מהדברים של שבת זה איסור של בונה. מה זה איסור של בונה? למשל, יש את הכיסאות של פעם, כמו זה. שזה נכנס אחד בשני בדוחה, כמו הספסלים של פעם, כיסאות של פעם, מהעץ מלא, זה אסור ביום שבת לחבר את זה. זה אסור ביום שבת לחבר את זה, למה זה איסור של בונה? אבל אם יש אדם יש לו כיסאות פלסטיק, שולחן מתקפל, כל זה, זה מותר בשבת לחבר. יש את השולחן הזה, הפלסטיק, אתם יודעים מה נתקבל. זה מותר ביום שבת. כי לא צריך חומה, לא צריך פטיש, תעשה שתי דקות לחבר אותו. לכן לגו, דברים שמשחקים ביום שבת בלגו, אין בזה איסור. כי זה בנייה, זה לא צריך חומה, לא צריך כלים, אין בזה איסור. דלת הזזה שכל הדברים האלה אסור להחזיר. או יש כאלה כיסאות שיש בהם גומיות, שלא יהיה שחור, שלא ישחוק, זה אסור ביום שבת. כי צריך איזה פרטי, איזה לאומה, יש בזה הרכבה, זה אסור ביום שבת. אחד מהדברים, צריך לדעת פסטלינה, צריך מאוד להיזהר שאדם לא ישחק איתם ביום שבת. יש בזה עניין של איסור של בונה. כל החמר, כל הדברים האלה, פסטלינה אסור ביום שבת. זה איסור של ממראה. יש גם איסור של אלה שעושים חינה ביום שבת, או חומוס, מותר את זה רק על ידי שהאדם עושה, מערבב את זה בשתי וערב בשינוי. כן? כי יש עניין של מגבל. אסור, למשל, אדם עושה בצק, מים וקמח. אני עושה את זה בשינוי, יש כאלה עושים תחינה ביום שבת, שופך את המים. הרי כל השנה איך אתה עושה את התחינה מסובב ככה, אבל אם אתה עושה שתי וערב, שינוי מותר ביום שבת. הפירה שאדם עושה הוא אבוקדו, זה גם ממרח. למה זה מותר ביום שבת? כי אין ממרח באוכלים. לכן בחורף, כשאנשים מתפוצצים לידיים, עושים כל מיני וזילית, זה אסור. כי זה ממרח במשחה, זה לא אוכלים. צריך להיזהר. אלה שיש להם צער בשבת מהקור, אז שעושים ככה וזה יתמרח לבד. או כמו ילדים תינוקים, שיש להם איפה שהטיפולים אדום, בגלל שזה תינוק, ובסכנה, אז מותר לשים על הטיטול משחה ושעה, וככה זה מתמרח מהם. כי אסור למרח משחה ביום שבת, זה איסור של ממרח. זה איסור של ממרח ביום שבת. שחרקה. שחרקה. כן, לא נכנסתי לזה עכשיו, אתה קשה, כי יש מחלוקת מה זה רס, מה קשה, מה קר המוצפי אומר. כן, עדיין להשתדל, לכן אמרתי, אם עדיין יתפוצץ לו ידיים, ולא יכול לסגור את הידיים, ויש לו צער, ישים טיפה וזה יתמרח מאליו. לכן אישה אסור לה לשים עודם ביום שבת. חוץ ממה שזה צובע, יש גם איסור של ממראה. מקאפ גם אסור. מקאפ גם אסור. גם אם זה בעיה של שלום בית, בעלך לא יכול להסתכל עליך כל הדברים האלה, אז יש מקאפ קצת יקר, שאתה יכול לשים אותו מיום שישי. קח אותו יום שישי, מספיק לו יום שבת. כן, עדיף תמיד אדם ייקח אישה יפה בלי כל השיפוצים האלה, ככה יחסוך עם כל הכחול והאדום וכל הדברים האלה. כן, אדם לוקח אישה, כל המשחות, כל הדברים האלה, זה ביום שבת. כל הכחול. מה שמותר ביום שבת טל, פודרה מותר ביום שבת. אבל כל הכחול, כל העודה, כל הדברים האלה אסור ביום השבת שאדם ישים אותם. זה איסור של צובע, איסור של צביעה. עוד אומר, מטרי אמרנו כמה פעמים, אסור ביום שבת. זה איסור של אוהל. איסור של אוהל. שבת אסור אוהל. גם אם המטריה פתוחה, אסור להרים אותה. יש כאלה עדות שלא פותחים מטריה בבית. חוץ אצל המרוקאים. אין לזה מקור. כן, אין לזה. הם אומרים... ממציאים דברים. הם אומרים שאם יפתח את המטריה בבית, יריבו. אני אומר, המרוקאי גם לי זה רבים בבית. גם לא לטטות במוצאי שבת, נכון? לא לטטות במוצאי שבת.
זה אמונה יותר של גוי, מי בזה לא לגרש את ה... נכון. תראה, אצל הטוניסאים גם לא יושבים על קרית. מה שלום אבא שלך? מה שלום אח שלך? בסדר, גמור. היית לפני חודשיים, היה... שם אתן רפואה שלו, היינו סביב שבוע. אומר, תראי, אצל הטוניסאים, הם לא יושבים על קרית. מי שיושב על קרית, יהיה לו רק בנות. זה אמונה של גוי. ברפאל, יש כזה אמונה של טוניסאים. יש להם גם אמונה. מי שיושב בקצה של השולחן, לא יתחתן 7 שנים. אין איזה מקור. מה אומרת? מה לגבי הטלפון שסוגר את הלילונים? בשבת? זה מותר רק אם היה טפח פתוח, אז מותר להמשיך את האוהל. אבל בדרך כלל כשהוא סגור יש בו טפח, אז מותר. כל המחיצות, או כמו הבריכות מחורמות שסוגרים, אם הוא פתוח טפח, כמו שהוא פתוח, כאילו ממשיכה את האוהל, אז אין בזה איסור. עד לא מקימה אוהל. לכן הגגון שהוא סגור, יש בו טפח, 80 סנטימטר, אז מותר. מבינה מה אני אומר? כל סוג הכי דק, כי תמיד שהוא יסגר יש בו טפח, אז מותר לסגור אותו. אבל מטריה זה אוהל, אדם שם אוהל, זה אסור. ניילון. ניילון, מה? זה מותר, זה לא אוהל, זה מכסה, אחר כך את מסירה אותו, זה אוהל הרי, אז מותר. זה כמו שאת רוצה לעשות שבת חתן. אני רוצה שהגברים באמת ירגישו את השבת חתן, אז מפרידים אותו מהאנשים. גברים לחוד, נשים לחוד. עושה מחיצה. אחרי שעתיים מורידים, מותר. זה לא בר קיימא, זה מותר, זה לא דבר קבוע. יש אמת דברים של סימנים שבאמת צריך לזהר. שאישה לא תיתן את התיק שלה ואת הטבעת לחברתה, אפילו אחד מהמשפחה. למה זה לוקח את המזל? לא, מי מדבר על דבר נישואים? כל דבר שישב לך על האצבע, מעל 24 שעות, אל תתני אותה לאף אחד. זה לוקח את המזל של האדם. והיא אמא אומרת, תראי לי רק למדוד. אין בעיה, אין בעיה. מדודת לה את זה מתנה. תיק, ארנק שהיה בו כסף, אל תתני אותה, זה לוקח את המזל. גבר, שלא ייתן אף פעם לאף אחד שיקפל אותה תלית התפילין. אומר, בן ישראל, זה לוקח לו את המזל. מבינה? ואישה יכולה? מה, לקפל אותך לידי תפילין? לא, תלית. אסור. מה, לשים תלית? לא, לקפל תלית. אם בכביסה זה היה ככה, אז מותר, אבל אסור. לכן עדיף שגבר ששם תמיד את התלית בכביסה יהיה מקופל, שאת פותחת אותו, שמה זה, את מקפל אותו. או שאדם מניח תפילין. מניח תלית תפילין, פעם מישהו אומר, אני יכול להניח את התלית תפילין שלך? יגיד לו חכה, יקפל אותו בעל הבית, הביא לו את זה מקופל, או הוא יניח, הוא יקפל. אבל אז תביא לו את זה פתוח, והוא יקפל, הוא לוקח את המזל של האדם. תיק שהיה בו כסף, זאת אומרת, עכשיו אני בא לי להחליף תיק, אני לא פתק את זה. תקריא אותו, תזרקי אותה, תקני אותו. או כמה תיקים והלוקים. אולי עבר את זה הסיבה שלי. אם היה בו דולרים, אתה גדול יודע ככה, מה אומרת? תראה עד כדי כך מה הגמרא אומרת. אדם ראו אותו בלי ראש. אבל רואים הארנק לידו. עכשיו לא יודעים, רגע, אם הארנק לידו זה שלו. אז מתירים אשת איש אם הוא מת ואשתו מותר לה להתחתן. אומרת הגמרא, אולי הוא לבד את הארנק למישהו אחר וזה מישהו אחר וזה לא. הגמרא אומרת שאת הארנק הם לא היו נותנים לאף אחד. זה עניין של מזל. ומתירים אישה נשואה. הבנת את כדי כך? אסור לתת אף אחד. זה עניין של מזלות. אדם שעושה בתמימות, הוא לא נהנה, זה עניין שאדם עושה בתמימות. לא קוראים תיק בית ספר שיש לה ילדה כאלה, ארנק עם כסף, ואז בסוף שנה נותנים איזה ילדים אחרים שיש. זה לא דור קובי ככה, זה כבר כמה יש כסף לילדה שם, שקל, שקל. כמה כסף יש? 40. זה לא כסף, זה קצבת ילדים. גם לא. זה בת 8, 9. אני מדבר על ארנק. טיפ, שאישה שמה דולרים, יורו, צ'קים, ויזה, דברים כאלה, אין בעיה. לכן תפילין, אל תתני אף פעם לאדם שיקפל לך. היה איזה חילוני אחד,
נכנס לבית הכנסת. ראה תפילין, התחיל להניח. אדם אמר לו, היי, זה של רבנו תם. אמר, מה הבא, שהוא יבוא, אני אחזיר לו את זה. אתה יודע מה זה רבנו תם? רבי בפעם. רבנו תם זה תפילין לפני 800 שנה. יש רש"י ויש רבנו תם. יש גם שמושר רבה, יש מחלוקת דרך כותבים את התפילין. אז יש כאלה מניחים את כל התפילין, גם רש"י, גם רבנו תם. נכנס חילוני אחד, התחיל להניח, אני אומר לו, איזה שרבנו תם. הוא אומר, מה הבעיה? כשהוא יבוא אני אחזיר לו את זה. הוא חשב רבנו תם זה בן אדם, וזה רבנו תם זה אחד לפני 800 שנה. יש דברים של סימנים, למשל אדם, ועד לו תינוק. הוא מאוד נזהר שאדם גרוש, או אישה גרושה, או אדם עם מחלה, או עד כל אדם עם בעיה, שלא ייגע בתינוק. האמת שלפי ההלכה אין בזה שום בעיה. אדרבה, אם אתה לא תיתן לו והוא ייפגע, זה הכי גרוע. זה כמו שיש אישה קלה שמלווים אותה לחופה. כאלה נזהרים שאישה גרושה לא ילווה אותה, או אישה בלי ילדים, או אישה רווקה, אדרבה, תיתן. זכות המצווה ששימחת אותו, זה הכי גרוע. כי הכי גרוע אם לא תיתן לו ופגעת בו, זה הכי גרוע. כמה אדם צריך לזהר בדברים האלה, לא לפגוע בבן אדם. ולפגוע בבנה. היה סיפור פה בבני ברק, אחרי השואה. פה באלפרין, בית מאיר, היה מוסד לבנות. כל הבנות, ניצולי שואה, שלא היה להם לא אבא, לא אמא, לא כלום, ילדים. היו ילדים שנשארו בלי כלום, כלום מהמשפחה. אז היה פה פנימיה שהייתה שם. כל מי שעובר שם כל לילה, היה לו נקרא לו הלב. שומע את הילדים בוכים, אמא איפה את, אבא איפה אתה, דודי אח שלי איפה אתה, משה אתה, כולם בוכים, כל הבנות היו בוכות כולו בלילה לפני שישנות, בוכים אחרי השואה, לא נשאר להם כלום, משפחה שהיו 30, 40, 80 איש, לא נשאר מהם כלום. ליל שבת אחד, החזון איש שומע דפיקות בדלת, פותח, שלום, בא לו חסיד אחד, אמר לו כבוד הרב, יש פה פנימיה של בנות ליד הבית שלי. אני ליל שבת לא יכול לישון. אמר לו, למה? לא יכול לסעודת שבת. אמר לו, למה? יש שם הבנות, הם שרים. הם יושבים ושרים בליל שבת. איך שהחזוני שמע את זה, התחיל לרקוד. התחיל לרקוד, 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 לרקוד. אמר לו, מה אתה רוקד? אומר לו, מה? הבנות האלה התחילו לשיר? אמר לו, ברוך השם. אני חושב את זה שכולה להם בוכים. אם התחילו להקל מה שקורה, אני שמח שהם שרים. אתה יש לך בעיה, כל אישה בערבה שאישה שרה, אתה תצא מהבית. אתה תעבור דירה, אני לא אפגע בבנות האלה. הבנתם את ההסתכלות של צדיק? אמר לו, אתה יש כל אישה בערבה, אישה שרה, אתה תלך משם, אבל בנות כאלה שכל החיים יבחרו, ועכשיו התחילו קצת לשיר ולשמוח, אתה תעבור מהבית הזה, אני אפנה את הבנות האלה מהמקום האלה. זה ההסתכלות של האדם. האדם תמיד צריך להסתכל, לחשוב על השני. כמו שמסופר על אדמו"ר מאלכסנדר, ונסיים בזה, ליל שבת, ליל הסדר, הוא שומע דפיקות בדלת. ככה זה צדיקים, יש להם דפיקות ב-6 בבוקר, ב-4 בבוקר, ב-3, זה אין מה לעשות. אמר לו, האדמו"ר רואה איזו אישה יושבת בחוץ. אמר לו, כן, חג שמח, כן. אומר לו, כבוד הרב, האם אני יכול לעשות 4 כוסות? אין לי יין. האם אני יכול לעשות 4 כוסות על חלב? אין לי יין. אמר לה, כנסי, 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 אמר לאשתו, תארזי להם. בשר, דגים, פירות, סלטים, הכל פני להם. נתן לה כמה סלים, ארגז, לכי לבית, לכי לילדים שלה. אשתו אומרת לבעלה, האדמו"ר, תגידי, מה עובר עליך? היא שאלה שאלה, אם אפשר לעשות 4 כוסות במקום יין על חלב. אז מה הבאת לה את כל המשלוח הזה? הרב אמר לה, תהי חכמה, אם היא עושה 4 כוסות על חלב, אז בטח אין לה בשר, והיא לא תאכל בשר בחלב, אז אין לה לא קציצות, לא דגים, לא כלום, תהי חכמה. אתה צריך להבין, האדם צריך להבין תמיד דבר בתוך דבר. אני אספר, רוצה לסיים סיפור על החפץ חיים. החפץ חיים יום אחד איזה עשיר גדול, הזמין אותו. אשר גדול הזמין אותו, הביא את אשתו את הילדים, אמר לו, כבוד הרב, אתה תהיה אצלי כל השבת בווילה, ואתה
הוא אומר לרבי צחיים, אתה תעשה את כל השולחן כמו שהרב רוצה. הם היו פתוחים שבוע חפץ חיים, יגיד שלום מלאכים, דברי תורה, שירים, כל מאכל, ניגונים, תיקונים. הרב הגיע, לא אמר שלום מלאכים שלוש פעמים, שלום מלאכים פעם אחת, מיד קידוש, אפילו לא בירך, יש מצד בערך אחרי הקידוש. אמר, מה יש מנה ראשונה? מה יש מנה שנייה? מה יש מנה שלישית? מה יש מנה רביעית? יאללה, אכלו קומפות, יאללה, מיד ברכת המזון. וואללה, כי הם היו בטוחים שזה החפץ חיים. ככה מתנהגים. אחרי שעשה ברכת המזון, אז התחיל דברי תורה, שירים, לברים, עד שלוש בלילה. אומרים, כבוד הרב, למה התנהגת ככה? תומה אמר להם. אמר להם, מה זה שווה שנעשה פה שלוש פעמים שלום עליכם בניגונים ותיקונים, אשת חיל, הזמר בשבחים, לשם ייחוד, תיקונים בעיונים, קידוש, דברי תורה. אני רואה מי מגיש את האוכל ומי שוטף את הכלים? אלמנה. היא לא הולכת הביתה עד שאנחנו נגמור. אומר, מה זה שווה? אני אגמור בשתיים בלילה באלמנה, הילדים שלה הקטנים יושבים שם בבית, יושבים ובוכים, להתעשה קידוש בשתיים בלילה? זה לא שווה לי כלום. רציתי לאכול מהר, לגמור מהר, ברכת המזון, האלמנה שטפה את הכלים, הלכה לבית שלה, עכשיו אני אשב בנחת. עכשיו אני אשב בנחת. זה כמו שאני זוכר פעם, לפני שבע שנים, באו לי שלושה בחורי ישיבות, לטעים, זה אומר כבוד הרב, אנחנו מחזור של איזה 43 בחורים, כולם התחתנו, כולם יש להם ילדים, אנחנו שלושה בחורים שאין לנו ילדים. הרב יראה למה. עכשיו אתה רואה בן אדם חרדי, בן אדם צדיק. מה יש לך להגיד לך? שומר שבת? הכל. פתחתי גורל לאגרה, מה יצא לי? אלמנה. שתיהם ציירו אלמנה. אמרת, אני רואה שאתם פגעתם באיזה אלמנה. אמרו, כן, הרב צודק. כשהיו צעירים בני 17-18, לא רוצה להזכיר את השם של הישיבה, היה להם טבחית, אלמנה. בשעה 4 שהייתה יוצאת מחדר האוכל, הם היו צועקים לה מהחלון, גנבה, פושעת, לא מתביישת, היא הייתה יוצאת עם סלים מהאוכל של הישיבה. והיו מבזים אותה כל יום, תקליט. גנבה, איך את גונבת את האוכל של הישיבה. אמרתי, לכו תחפשו אותה, כי הם אמרו כבר, היא לא בישיבה, אמרה. לכו תבקשו, תבקשו סליחה. חיפשו, מרצו אותה, אמרה שהיא לא סולחת להם. היא אומרת, כל לילה לפני, אלף כל יד הילדים, היא לא הייתה בוכה. אחרי שהילדים היו נרדמים, כל הכרית שלה הייתה מתמלאת בדמעות. היא הייתה בוכה, אומרת, אלף כל אם הייתה נשואה, לא יהיו ככה מבזים אותה. היא אומרת, למה קראו לה גנבה? אוכל, במקום לזרוק, הרי האוכל הזה, במקום לזרוק לפחים, היא לקחה את זה. היא אומרת, אני לא סולחת אתכם. זה צוות לה, היא בכתה. הסיפור הגיע לרב שטיינמן, זה שנפטר לפני חודש, בן 104. הרב שטיינמן שמע את הסיפור, אמר להם תפצו אותה. ב-5-6 אלף שקל, הלכו אליה. אתם יודעים שאדם רואה מעטפה, זה כבר הכל משתנה. ישיר מעטפות קטנות. כן? היא קיבלה, סלחה להם, ותוך 3 חודשים כולם ירדו, נהיו בהיריון, ואחד זכתה גם בתאומים. זה צריך כמה אדם צריך להיזהר מפדו, להיות חכם מתוך דבר, להיזהר בכל דבר. השם יזכנו, שיהיה ברכה והצלחה ישב, וכן יהי רצון, אמן ומה אמן.